ממש כמו תשמיש קדושה, כמו תשמיש קדושה, שהנשמה, הנשמה היא קודש. הנשמה היא קודש כמו קלף, וצריך לשמור על הנשמה. לשמור על הנשמה, שהגוף ישמור על הנשמה. כי הגוף הוא תשמיש קדושה. הגוף הוא תשמיש קדושה. בגלל שהגוף תשמיש קדושה, צריך לקדש את הגוף. כדי שיהיה יותר קל לגוף לקדש את הנשמה, לשמור על הנשמה. לצורך הדוגמה, עכשיו אני עם טלית, אני לא אעשה עבירות, גם קטנות ביותר. אבל אם אני אוריד את הטלית, אולי אני אעשה עבירה, חס ושלום. לכן, צריך לקדש את הגוף כדי לשמור על הנשמה. כי הנשמה היא קודש. נשמה קודש. כל הנשמה תהלל הללויה. שכל רגע הנשמה רוצה לצאת מהגוף. כל נשימה, הנשמה רוצה לצאת מהגוף. כל הנשמה תהלל הללויה. כל הנשמה תהלל הללויה, שבכל רגע הנשמה רוצה לצאת מהגוף, בכל נשימה, כי הגוף והנשמה הם שני הפכים, שהנשמה רוצה לחזור חזרה לקודש, לכיסא הכבוד. נשמה קדושה, כל הנשמה תהלל הללויה. כל הנשמה תהלל הללויה. אם עכשיו לוקחים תפילין, את הבית של התפילין, יש בתוך הבית של התפילין יש קלף, או בתוך מזוזה יש קלף, או ספר תורה, יש קלף בפנים. אם יש חור בתשמיש קדושה, בוא נגיד במזוזה, יש איזשהו חור במזוזה, אז המזוזה היא כבר לא תשמיש קדושה, היא עושה נזק לקדושה, היא עושה נזק לקלף, היא גם לא חייבת גניזה, גם לא חייב לגנוז. לכן שהנשמה, שהגוף הוא תשמיש קדושה, שאם הגוף לא שומר על הנשמה, אז הגוף הוא לא יישמר. הגוף נהיה טמא וניזוק מהמון דברים רעים, גם במוות, גם בקבר. אפשר לראות את העניין משאול המלך, הצדיק עליו השלום, שדוד המלך הביא את העצמות של שאול, ראו
שהעצמות לא רקובות. ואז הבינו ששאול לא קינה בדוד. כי מי שהעצמות שלו רקובות, הוא קינה, קנאי. אז שאול, העצמות שלו לא היו רקובות. אז לכן בעזרת השם, כל הנשמה תהללויה הללויה, שהשער, זה שער אדוני צדיקים יבואו בו. שהשער הוא היראת שמיים. השער לבית המלך, כדי להיכנס לבית המלך צריך לעבור בשער. אז היראת שמיים זה השער. יראה בית הלוי ברכו את אדוני, בית הארון ברכו את אדוני, וביראי אדוני לא אומרים בית יראי אדוני. למה? כי הם בתוך הבית. הם בתוך הבית, אז יראי אדוני ברכו את אדוני. שהיראה שיש אנשים שיש להם תורה, אבל הם לא בבית המלך, אין להם יראת שמיים. הם לא עוברים בשער הזה. כדי לקבל עליך את היראת שמיים הזאת, תקדש את הגוף. ממש. לקדש את הגוף שלך. תקדש את הגוף.